וואי וואי וואי, כמה התקפות חטפתי על המשפט הזה. כתבתי לפני יומיים שהטעות של רוב האנשים זה שהם מחזקים את מה שהם טובים בהם במקום לחזק את מה שהם חלשים בו. והרבה אנשים אמרו לי, מה פתאום, בשביל מה שאתה לא טוב אתה צריך לקחת בן אדם שיעשה, וזה נכון לחזק את מה שאתה חזק בו, וככה אתה מתקדם בחיים, אתה לא צריך להיות טוב בהכל. אז חברים, הבטחתי הבהרה, אז תקשיבו. אם לצורך העניין אתם לא מבדילים בין שיפור המעלות האישיות שלכם, תכונות האופי האישיות שלכם והדברים שאתם יכולים להיות בהם טובים יותר, לבין האצלת סמכויות והגדרות תפקידים, אז אני אעשה לכם סדר. כל הכוונה במשפט הזה הייתה מאוד פשוטה. אני לא מצפה שאני אהיה טוב גם בדיגיטל, גם בהנהלת חשבונות, גם במשאבי אנוש ובהכל. באמת לצורך זה אני באמת לוקח עובדים. אבל אם לקחתי עובדים, ונגיד יש לי בעיה ביחסי אנוש, תגידו, לא כדאי שבמקום לאבד עובדים אני פשוט אשפר את המעלות האישיות שלי ביחסי אנוש? אם כבעל עסק אני מייצר הרבה כסף אבל אני לא רואה אותו ולא פוגש אותו בגלל שאני לא באמת יודע לנהל כספים, וכל הזמן רק שמחתי על אנשים אחרים לנהל את הכספים, אבל פעם אחר פעם זה הפיל אותי כשהרואה חשבון שלי אמר תכין כסף למס הכנסה, ולא ידעתי על מה ולמה, בחשבון בנק יש מינוס בכלל, לא כדאי שאני אשפר את ההבנה שלי בכספים או בקריאה הדוחות? זה עדיין לא אומר שאני אעשה אותם, אני אעביר אותם לרואה החשבון שלי והוא יעשה אותם, ליועץ העסקי שלי והוא יעשה אותם, אבל אני חייב לחזק את המעלות שלי, וזה רק בדברים העסקיים. מה לגבי המעלות האישיות שלכם? האם אין שום דבר שאם תשפרו אותו תהיו יותר טובים לילדים שלכם? אין דברים שתהיו יותר טוב לבת הזוג שלכם? אין דברים יותר טובים שתהיו לעצמכם? לא מזמן חגגתי את יום הולדתי ה-45 ואשתי שאלה אותי, מה אתה מאחל לעצמך? אז אמרתי, תשמעי, מעבר לדברים הרגילים, שזה בריאות, משפחה ודברים נוספים, אני רוצה לאחל לעצמי בשנה הזאת לעבוד על סבלנות וסובלנות. אני מרגיש שזה משהו שאני צריך לעבוד עליו יותר. לפעמים אני קצת קצר מדי, אין לי הרבה סבלנות, וזה מה שהייתי רוצה לשפר. זה דוגמה שאני משפר משהו אחד בי כדי לשפר את הדברים האחרים, ואני אסביר. מכונה, לא משנה כמה גלגלי שיניים יש בה, היא חזקה בהתאם לחלק החלש ביותר. זאת אומרת שאם יש לכם חלק אחד שהוא חלש, זה החלק הראשון שישבר. אני עסקתי שנים בשיפורי מכוניות, מי שקצת מכיר אותי יודע שאני חובב מכוניות ספורט, וכשאתה משפר מכונית, לא משנה כמה עשית חזק את המנוע, החלק הבא שישבר זה החלק החלש ביותר שיש ברכב. ככה זה בחיים שלכם וככה זה בעסק שלכם. ואם אתם רוצים להצליח, אתם צריכים להיות מסוגלים ולהבין שאתם כל הזמן צריכים לאזן בין מה שאתם טובים בו לבין מה שאתם חלשים בו. כי אם אתם באמת רוצים להגיע למקומות חדשים ומקומות גבוהים יותר, אתם חייבים לקחת את מה שאתם חלשים בו ולאט לאט לחזק אותו כדי שהוא ידחוף את שאר הדברים שבהם אתם חזקים. זה לא עובד אחרת. אחרת הרגל הקצרה הזאת כל הזמן תפיל אתכם על צדכם ולא תצליחו באמת להגיע לתוצאות אמיתיות בחיים. לכן, לדוגמה, כשאני בוחר ספר לשמוע באודיובוקס שאני שומע כל יום שעה מדי בוקר, אני מרשה לעצמי בכל פעם לבחור ספר אחד על נושא שאני אוהב ואני טוב בו ואני רוצה להשתפר בו יותר, וכל פעם אני אומר מה אני הכי חלש בו ואני צריך להתחזק בו, ואני לומד את הספר הזה ומשפר את עצמי גם בזה. צרו איזון בין מה שאתם לא טובים בו למה שאתם טובים בו, ואתם תהיו הרבה יותר טובים. כמובן, הכוונה לא הייתה שתעשו את הכל בעצמכם, אלא שתהיו מסוגלים גם להעביר לאחרים. מי שרוצה ללמוד על זה יותר, בדיוק בשביל זה עשיתי את כנס לגדל אריה. אני אתייג פה את הקישור למי שירצה לראות אותו. וחברים, אם אהבתם ועכשיו הבנתם, אז שתפו. אנחנו נתראה, איך לא, בשיעור של מחר. ביי ביי.